המורה, אבל יש גם למידה שאני יוצר למידה, וזה הנושא של ההרצאה עכשיו, איך יוצרים לומד עצמאי, איך אני יוצר שהתלמיד ילמד. זה הרבה יותר קל הרבה פעמים לשבת, אני אגיד את השיעור שלי, וזהו, והוא ידע, ואני אבחן אותו. איך אני יוצר מצב שהתלמיד עצמו לומד, הופך להיות לומד עצמאי. נושא ההרצאה יהיה בגמרא, אבל אפשר לקחת את זה לכל חומר. אבל קודם כל אני אפתח בנושא של תוכנית לימודים. מה החשיבות של תוכנית לימודים? יש דיבור שבעזרת השם גם פה יהיה תוכנית לימודים. אבל מה החשיבות הזאת של תוכנית לימודים בגמרא, וזה נכון אגב בכל מקצוע, לא רק בגמרא. אז קודם כל בואו נראה מדברי רבותינו נשיאנו. הרב הרי"צ אומר, צריכים לשקוד בלימוד והתמודד, צריכים לוודא אשר חסידים יהיו למדונים גדולים, שבזה מקדשים שם עוד כבוד קדושת רבותינו הקדושים, וגם זה היה, ומקדשים שם החסידות והחסידים. הרב הרי"צ רוצה שאנחנו נגדל למדנים, לא סתם למדנים, למדנים גדולים. הרבי אומר, זה וורט אחד, אבל אפשר למצוא את זה עוד בהרבה מקומות. כל זמן שהתלמיד בישיבה, ויש לו ראש ישיבה שהוא בקיא, הנה כאשר ראש ישיבה ישמע שאומר דבר שהוא הפך המשנה, ויעמדו על טעותו. אבל התכלית הוא שהתלמיד יעמוד על רגליו. תכלית הוא, איך אומרים? איך הוא יהיה כשהוא יברך? הוא יפתח גמרא, הוא יפתח מיימר, הוא יפתח הלוכה. אני רוצה ליצור מצב של אחד שלומד, שגם כשהוא יברך הוא ילמד. אני חייב לתת לו את הכלים שהוא יהיה למדן בעצמו. עכשיו, הרבי עודד השתלמויות של מורים, זה נמצא, מה שרואים פה זה קטע מיחידות של הרבי, שהרבי מדבר על זה שצריך שיהיה השתלמויות של מורים, שמורים ישתלמו וילמדו איך למקצע את הלמידה שלהם. חלק מהצורך, ההשתלמות היא צריכה לבוא יחד עם תוכנית לימודים. למה חשוב לעשות תוכנית לימודים? אני רואה פה הרבה מורים, הרבה מחנכים, וברוך השם, כל אחד ששוחחתי איתו, אני רואה שמלא וגדוש, יש לו שיטה, והשיטה עובדת, ובאמת נמצאים פה מחנכים מהשורה הראשונה. אבל אבל כשאנחנו מסתכלים ברמת התוצאה, אני אומר, זה לא רק פה, זה בהרבה מקומות. התוצאה היא, וזה בעיה גלובלית, כשאתה מגיע לילדים בכיתה ז', עולים לישיבה, בכיתה ח', תלוי באיזה מקום, ילדים לא יכולים לפתוח גמרא. למרות שכל המלמדים טובים, כל המלמדים מקצועיים, כל המלמדים עובדים לפי מיומנויות, היום יודעים לעבוד לפי מיומנויות, לא רק ללמד, הוא מלמד אותו כל מיני שיטות וכל מיני טכניקות. אבל לפועל, סגי צחנישט, אתה מסתכל על התלמיד, אתה אומר, מה הוא עשה? איפה עומדת הבעיה? שכל אחד הוא מקצועי לעצמו. כל אחד אומר, יש לי את השיטה שלי, אני עובד, אל תבלבלו אותי, זה השיטה שלי. אבל רבותיי, אנחנו לא עובדים לעצמנו, אנחנו עובדים בשיטת שרשרת, אנחנו, כיתה ד' מוביל לכיתה ה', כיתה ה' מוביל לכיתה ו', אתה לא יכול לבוא בכיתה ו' ולהגיד, אני כיתה ו', זה מה שאני יודע, זה מה שאני אלמד. מה לימדו אותו בכיתה ה'? אתה צריך לברר מה לימדו אותו, ועל זה לבנות נדבך, ואולי בכיתה ה' לא לימדו אותו מספיק טוב, תשלים את החסר, ותוסיף. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שאין תוכנית לימודים. זאת אומרת שבכלל לא יודעים מה צריך ללמד בכיתה הזאת, צריכים ללמד גימורה, צריכים ללמד הלוכה, צריכים ללמד חסידס, אוקיי? אבל מה זה גימורה? אנחנו עוד מעט נראה במה שנעבוד באמצעות משחק, אנחנו נראה שזה כל כך מורכב, יש בזה כל כך המון מורכבויות, שברוך השם מה שנקרא, כמו שאתה אומר, יש אנשים כאלה מסכנים, שכל הצרות שלנו נדבקו בהם, אז בגימורה זה לצד השני, כל האתגרים נדבקו בגמרא. יש זה שפה, ויש פה מיליון בעיות. אז אם אין תוכנית, אז כל אחד עובד לעצמו, אבל אין יעד. אז קודם כל, מה שעושה תוכנית לימודים, היא עושה תוכנית. עכשיו רבותיי, הרבה פעמים אנחנו מפחדים מתוכנית. מה עכשיו יטפילו עליי תוכנית, ויגידו לי מה לעשות? אני רוצה לבשר לכם שזה מאוד מקל מעל המורה. למה? כמו שדיברו פה, מורה אומר קריש משלמיתה, הוא עושה חשבון נפש, מה יכלתי לעשות, ומה לא עשיתי, ויכלתי לעשות ככה, ויכולתי לעשות ככה. אבל ברגע שמוגדרת לו המטרה, המטרה שלך, שהתלמידים ידעו לקרוא גימורה בפנים, גימורה רש"י. הוא רגוע, הוא יודע מה נדרש ממנו, והוא יודע גם מה לא נדרש ממנו, מה שנקרא, הרבה אומר, עשו כל אשר ביכולתכם, מה שלא ביכולתך אל תעשה. זה גם מרגיע, אני יודע מה דורשים ממני, אז אני יודע לכוון לשם את המטרה,
וזהו, ואני מכוון מטרה. אז קודם כל, שיש לנו יעדים ברורים, זה מקל מעלינו, זה מכוון אותנו, לאיפה להשקיע, במה להדגיש. בנוסף, יש יעדים שנתיים ויש יעדים תקופתיים. אם אני רוצה להגיע בסוף שנה, שיודעים לקרוא קטע גמרא ורש"י, או נניח בישיבה, אני רוצה להגיע למצב שהתלמידים יכולים להכין קטע גמרא באופן עצמאי. אוקיי? זה יעד נפלא. איך אני מגיע לשם? אני צריך להציב יעדים תקופתיים. נניח שבשלב ראשון הוא צריך להכין שורה, או קטע אחד, שאלה ותשובה. זה מה שאני דורש ממנו. יעד מדיד. ואז אני יכול לבחון, הצליח, לא הצליח. אז יש פה יעדים תקופתיים, לעשות כמה תחנות שבהם יש יעדים לכל תקופה. מדרג למידה. אנחנו נמצאים עכשיו בספירת העומר. הזכרנו את זה בהרצאה הקודמת. בספירת העומר, אם פספסתי יום אחד, פספסתי את הברכה. גם בלמידה זה אותו דבר. אם פספסתי, יש ילד שהוא פספס שנה אחת, פספס איזשהו נקודה, זה כבר בוכה לבטולה. זה כבר, הילד פספס. צריך לעבוד במדרג. יום אחד לא יאמר 2 יומים, מה היה אתמול, מה היום, מוסיפים. אנחנו צריכים לעבוד בצורה מקצועית שבה כל מורה יודע מה התפקיד שלו, מה היה צריך להיות שנה שעברה, ולמה הוא מכין אותם לשנה הבאה. מדידה והערכה. רבותיי, כל אחד מהיושבים פה עושה מבחן, נכון? עושים מבחנים. מה זה מבחן? מבחן אני בוחן את מה? אני בוחן, אגב, אני יצא לי להסתכל פה, כשאני נמצא פה, אני מסתכל דפים שהם מונחים, אני באמת מאוד התפעלתי, לפחות מכל מה שראיתי פה, מבחנים, אני רואה דפי עבודה מגוונים, עם מטרות, אתה רואה שישבו וחשבו עליהם. אז המדידה והערכה, כשאני עושה מבחן, ויש לי מטרות, אני יודע שהמטרה שלי בסוף שנה להגיע לכך, ואז המבחן הוא בודק, השגתי את המטרה, לא השגתי את המטרה. כמה אחוז מהכיתה השיגו, ואז גם אם חלק לא השיגו, לפחות יש לי תמונה, מה קורה עם הכיתה שלי. ואז אני יכול לשבת ולבדוק את עצמי איך אני מגיע ליעד. אחרון חביב, דרכי למידה. ברגע שיש לי יעד, אני יכול לייצר את דרכי הלמידה המעניינים, כי אם אני יודע שאני עכשיו צריך ללמד אותם לקרוא גמרא, אם אני יודע שאני צריך ללמד אותם איך לפתוח קיצור שולחן ערוך וללמוד באופן עצמאי. אני עכשיו, אם זו המטרה, אני עכשיו צריך להתחיל לחשוב איך אני יוצר שיהיה להם מעניין. אז זה גורם לי לפתח דרכי למידה. אז זה היעד שלנו, זה להצמיח למדונים. יש לי מטרות מוגדרות, אני יוצר חוויות הצלחה, אני יוצר אהבת התורה. כי ברגע שאני מכוון מטרה, אני מביא אותם לזה, הם נהנים מזה, וככה אנחנו יוצרים רצף של דברים. צריך להבין שגם מי שמלמד א' בייס, הוא גם מלמד גמרא. כולנו רצף אחד. אם בכיתות הנמוכות הוא קונה את הקריאה כמו שצריך, הוא יוכל אחרי זה ללמוד גמרא, יוכל ללמוד רש"י, ללמוד תוספות, אבל אם בכיתות נמוכות הוא לא רכש את הקריאה כמו שצריך, אז אחר כך אין לי מי לדבר, כל כך קשה לו בגמרא, אבל למה? קשה לו בעצם לא בגמרא, קשה לו בקריאה. אז אם אנחנו עובדים בצורה מסודרת, אני יודע כיתות א', ב', ג', נניח הוא רוכש קריאה, א', ב', ואז אני בכיתה ג' מקבל אותם, ואני בודק האם הם באמת רכשו את הקריאה כמו שצריך. יכול להיות שאני צריך לעזוב את כל היעדים של כיתה ג' ולחזור להיות מורה לכיתה א' בייס. אם לא רכשו את הקריאה, אין לי מה להתקדם איתם. אנחנו צריכים להבין שאנחנו כולנו רצף אחד שנקרא תלמוד תורה. כדי להגיע לתלמוד תורה, להכין אותו לישיבה, אנחנו כולנו עובדים ביחד. כל מורה עושה את התפקיד שלו, והוא יודע לפני מה היה צריך להיות שנה קודמת, מה יהיה שנה הבאה. והוא מכין אותם, מקסימום מה, הוא הצליח יותר, הוא כבר התחיל להכין אותם לשנה הבאה יותר טוב, מה הבעיה? אבל הוא יודע מה המטרות שלו. אז אם כן, זה הנושא החשוב של נקרא תוכנית לימודים. אני עכשיו רוצה לשתף אתכם באמצעות משחק. אגב, המשחקים שאני הוצאתי, הם נקראים היום הקוד לתלמוד. קודם כל, בקשר למשחקים, יש פה בעלות לרב זקס, הוא האחראי פה על המשחקים של גמרא, ואני חייב להגיד שקיבלתי הרבה מחמאות, עשיתי את בבלי, כולם שאלו אותי, אמרתי, עוד לא הגעתי לדרגה של בבלי. אבל עדיין הוצאתי כמה משחקים. מה המשחקים האלה? מתוך מה הם נוצרו?
כתבתי ספר שגם מפתחות לתלמוד, ספר שבא לי לחדד את המטרות של הגמרא. ואז אחרי שבדקתי מה המטרות של הגמרא, אמרתי, אוקיי, איך אני מקנה אותם? והמצאתי משחקים. אז המשחקים אנחנו כבר נחלק, מי שיכול לשבת ליד השולחן, קודם כל, זה משחק קלפים, נקרא תיובתא, כן, אני אתחיל קודם כל עם דיגיטלי ואחרי זה עם דיגיטלי. קודם כל הקלפים. משחק אחד הוא עם קלפים, משחק אחד דיגיטלי. אוקיי, אז קודם כל, מישהו שיכול לחלק פה. כל שולחן תהיה אחד לפחות, יש פה, אני חושב, כל שולחן אחד או שתיים. אוקיי? זה משחק שנקרא תיובתא, אני אסביר קודם כל בעל פה. אם אפשר לשבת ליד שולחן זה יישר כוח. קודם כל תלמדו משחק קצת להיזכר אבל המשחק הזה, העניין שלו, כן, אבל לפני שנתחיל במשחק, בעצם מה שנעשה בשלב ראשון, אנחנו רק נמיין קלפים. בשלב ראשון רק נמיין. אז קודם כל אני אקדים כמה מילים על המשחק. כמה מילים על המשחק. הגמרא שואלת, למה תלמיד לימודו קשה עליו כברזל? למה לימודו קשה עליו כברזל? למה הוא לא מצליח בלימוד? אז הגמרא מביאה שתי דעות. ריש לוקיש אמר, בשביל משנתו שאינה סדורה עליו. רובה אמר, בשביל רבו שאינו מסביר לו פנים. יש שתי סיבות שילד לא מצליח בלימוד. אחת סיבה רגשית, הרב לא מתייחס כמו שהזכיר הרב דיסקין פה בעריכות, הרב פגע בו, הרב זלזל בו, אבל יש לפעמים שהרב הוא מאוד מאוד נחמד. אבל משנתו אינה סדורה עליו. שימו לב, כשילד רואה גמרא, זה מה שהוא רואה. מיליון שאלות ותשובות ותחיות וכו'. מה אתה רוצה ממנו שהוא יאהב את הדבר הזה? זה נכון, לא רק בגמרא, בגמרא זה בולט, אבל גם במיימר, מגיע למיימר, תלמד. מה אתה רוצה ממני? אם הייתי מוסר לכם הרצאה שהנושא שלה, יש ספרים, יש ספר שאני אף פעם לא מסתכל, אתם יודעים איך הוא נקרא? יש ספר פלפול האורס התמים, יש עניונים. עניונים אני לא אסתכל. לא מעניין אותי עניונים. אתה רוצה להביא ספר בנושא שבת, זה מעניין אותי. אבל אם זה עניונים, אז למה זה יעניין אותי? עוד בעיה, אם זה עניונים, אין לזה התחלה ואין לזה סוף. עניונים אני יכול לדבר, לקרוא רב זה כל הלילה. עניונים, שאלות, תשובות. אם אין לי מטרה ברורה, זה לא יעניין אותי. ולכן, אנחנו צריכים, וזה אני רוצה באמצעות המשחק הזה, על גמרא, להבין מה המטרה של גמרא, מה גמרא רוצה ממני. אבל כדי להבין את זה, קודם כל יש נושא כללי ויש נושא פרטי. נושא כללי, קודם כל, אני רוצה להבין, אנחנו עוסקים בגמרא באילו מציאס, הנושא הוא מציאת הוידע, אוקיי? בסדר. נושא פרטי, מה השיעור שלנו יעסוק? בתוך שיעור בגמרא בדף זה וזה, לא, אל תגיד לי דף זה וזה, תגיד לי מה הנושא, למה זה אמור לעניין אותי הקטע הזה בגמרא. לומדים מיימר דיבור המסחיל ואת אותה צווה. לא רוצה לשמוע דיבור המסחיל, מה מיימר הזה אמור ללמד אותי, איזה נושא אנחנו הולכים ללמוד. השיעור הזה יעסוק בנושא כזה וכזה. אז יש לנו נושא כללי ונושא פרטי. אוקיי, אז אני אלמד אתכם עכשיו, למה זה טוב לכם להכיר את המשחק הזה? כי קודם כל, אולי תשחקו עם הילדים. ודבר ראשון, אני לא אלמד משחק, רק אנחנו נראה את הקלפים. ודבר שני, אפשר גם בבית לשחק את זה, וגם אם בישיבה, אפשר גם לשחק את זה. יש ישיבות, אני יודע שמשחקים את זה. גם בכיתה, זה לא חלק משיעור, אבל בהפסקות אפשר לתת לתלמידים. מספיק שילד אחד ידע את זה, כל הכיתה תדע את זה. אוקיי? אוקיי, אז דבר ראשון, חפשו לי
את הקלפים הצהובים, אוקיי? מה זה הקלפים הצהובים? זה קלפים שנקראים פתיחה. יש בתוך הגמרא קטעים שהם פתיחה, פשוט תמצאו כמה שיותר קלפים צהובים, תשימו את זה בנפרד. קלפים צהובים, פתיחה. אוקיי, אני אשמח לשמוע איזה קלפים מצאתם. איזה קלפים מצאתם? טונו רבונון, כן? גופה, טניו, או מרמר, או גברה. אוקיי. מה משותף לכל הדברים האלה? אגב, במשחק הזה, כל פעם ששמים קלף חייבים להגיד את מה שכתוב. מה המיוחד בקלפים הצהובים? שזה הפתיחה. זאת אומרת, אין פה שאלה ותשובה, אלא זה בעצם ציטוט. וזה הדבר הראשון שאני רוצה ללמד ילד להכיר גמרא. השלב הראשון, אני רוצה שיכיר את הפתיחה. אני עוד לא רוצה שהוא עוד ידע מה השאלה, מה התשובה. קודם כל תדע לזהות ממה מורכב הדף. מה יש לך פה? משנה, יש לך פה ברייסה. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו פה לדוגמה. ניתן פה כמה דוגמאות. שימו לב שכל מילה זה עולם אחר. אגב, המשחק הזה, מי שהמציא אותו בעצם זה רבינה ורבשי. כל מה שלקחתי זה גמרא רש"י מפורש, הוא אומר שרבינה ורבשי הם קבעו מילות מפתח שהן מלוות את כל הלימוד, שיעזרו לנו להבין מה זה הלימוד. זה בעצם משחק שהזכויות היוצרים לרבינה ורבשי. בואו נראה. מה זה מסניסין? כל מילה היא מייצגת משהו. מה זה מסניסין? עשיתי את זה בגדול. משנתנו, כן? זה המשנה שלנו. מה זה תנן? שאני לא במשנה אחרת. תנן הוסום, תנן מקום אחר. אוקיי, תניה. ברייס. תונו רבונון. ברייס. אז מה ההבדל בין זה לזה? איך? מוסמך. זה תנו רבונון, כל החכמים שנו, זה רק בודדים שנו, זה יותר מוסמך. שאומרים שזה תוספתה. יש תנה, משנה קצרה, יש איתמר. בכל אופן, מה הדברים האלה? זה הכל מילות שאנחנו מקנים אותם תוך כדי למידה לתלמידים. אני אומר להם, תמצאו לי את הברייסה. איך תמצאו את הברייסה? יש לכם סימן, תנו רבונון. תמצאו לי את הברייסה. זה שלב ראשון, אני רוצה שתלמיד ידע לזהות. שימו לב, מה שדיברנו על חוכמה בינה ודעת, הדבר הראשון שילד יכול לזהות, כל ילד יכול לזהות, תמצא לי את המשנה. איפה מתחיל המשנה? איפה מתחיל הברייסה? יש לנו את מילות המפתח. עכשיו, נעבור שלב שני. וזה אגב גם במשחק, אני משלם לכם משחק אגב כל מה שאני אומר, יש לכם פה גם דפי הוראות, תוכלו לראות. ולכן במשחק, המשחק הרעיון שלו כמו טאקי, למעשה כל אחד מקבל 8 קלפים, אל תעשו את זה עכשיו באופן כללי, והמטרה שלו להניח אותם בקופה, אוקיי? עכשיו, אתה צריך לפי הסדר של הגמרא, כאילו. אז מה הדבר הראשון שאתה צריך לשים? אתה צריך לשים פתיחה, תניה, ולהגיד, תניה, תונו רבונון וכו'. אתה יכול לשים עוד פתיחה על זה, אבל פה אני רוצה להיכנס איתכם קצת לשאלה. מה הגמרא רוצה? מה הגמרא רוצה לברר? שאלות הבירור. מה הגמרא רוצה לברר ומדוע? אוקיי, שימו לב, תחפשו את הקלפים הירוקים. ירוק חזק. חפשו את הירוק חזק. קלפים ירוקים חזקים. אוקיי, כמה שיותר. חפשו כמה שיותר קלפים ירוק חזק. אוקיי, יפה. אבל רגע, מה שאני רוצה מכם, לפי הקלפים האלה, תחשבו רגע ותגידו לי מה הגמרא רוצה לברר. מה היא מחפשת לברר? אוקיי, בוא נשמע. מה הגמרא רוצה לברר? תסתכלו לפי הקלפים האלה. איך? קודם כל מי זה? דעת מי? אוקיי, מה עוד? איך? מה? מה זה מה? מה הכוונה מה? איך? מה אמרנו? קודם כל, זה מה שאמרת? קודם כל, מהי קומר? זו שאלה ראשונה. אתם יודעים, יש בגמרא על אנפוריו, הגמרא שואלת מה אנפוריו, אבל מה אני עושה לילדים? אתם יכולים לעשות את זה בכיתה. שאלו אותם, יש לכם פה איזה מילה קשה? יגידו אנפוריה.
יש לך שאלה על זה? אומר, מה זה אין פוריה? כל הכבוד, שאלת את שאלת הגמרא. הרי זו השאלה הראשונה של הגמרא, מה זה? כן? זו שאלה ראשונה. אוקיי? אז הגמרא רוצה לברר מה? הגמרא רוצה לברר מי? מה עוד הגמרא רוצה לברר? מדוע? למה? מה איתה אימה? אוקיי? מה עוד הגמרא רוצה לברר? שיש מחלוקת, אוקיי? כן? זה גם כן קשור לטעם. איך? מי אמר איך? איך ידומי? איך מדובר? מה עוד הגמרא רוצה לברר? איך? המאי זה, למה? כן? מה עוד? מה החידוש? מה החידוש? פשיטה, מאיקו משמעון. מה שאני אומר לכם עכשיו זה מיוסד על דברי רבי יצחק קנפנטון. הוא כתב ספר שאומר יש 8 שאלות קבועות שהגמרא רוצה לשאול. זה מה שהגמרא רוצה לברר. ואני מראה לכם, רבי יצחק קנפנטון, שהרבי רש"ב כותב בקונטרס עץ חיים, שמי שרוצה ללמוד בצורה יסודית, הוא צריך ללמוד לפי רבי יצחק קנפנטון. אז הוא אומר, יש לך 8 שאלות שהגמרא שואלת באופן קבוע. פה אין את כל 8. פה יש את היותר הבסיסיים. מי אמר את המשנה? מה כתוב במשנה? איך מדובר? מניין? מה החידוש? למה? מה ההלכה? יש פה כמה דברים שלא הכנסתי. מה זה שונה ממשהו אחר? האם זה בא לרבות או בא למעט? אוקיי, זה לא הכנסתי, זה כבר דברים יותר גבוהים. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת לפני שאנחנו ממשיכים לשלב הבא. ריבונו של עולם, מה מעניין את הגמרא? מי אמר את זה? מה אכפת לך מי אמר את זה? מה אני מבין? מה כתוב? יותר מזה, מה אכפת לגמרא בדיוק? מה כתוב בכתוב? מה זה מפריע לגמרא כל כך? מה אתם אומרים? יש כאלה, הגמרא רוצה שיהיה מעניין, שיהיה שאלה, תשובה, זה... אני אשאל אותך שאלה, קודם כל על מה? למה אכפת לגמרא? מה בדיוק כתוב? כתוב. מה זה, בשביל מה אנחנו יושבים פה? למה זה חשוב לברר עוד פרטים? איך? בדיוק, המשנה זה תורה שבעל פה, שיש את כל ההלוכות במשנה. הגמרא פשוט רוצה לברר מה ההלכה. ולכן אם אנחנו לא מבינים מה זה אנפוריו, כתוב כל כאן אנפוריו אין חייב להחיץ, אז אני לא יודעת ההלכה. אני רוצה לדעת מה ההלכה. אז אני מבין מה, למה זה חשוב, איך בדיוק מדובר פה, אוקיי. מה זה חשוב מניין? מה אכפת לי מניין? מה זה, זה משנה, מה אכפת לי אם יש לזה, ברור שזה. ואם מניין לומדים את זה מהפסוק הזה, אני לא יכול ללמוד משהו אחר מהפסוק הזה. זה נוגע להלוכה, אוקיי? מה זה חשוב לי, למה? מה אכפת לי, למה? להקיש למקומות אחרים. אם זה הטעם, אם יש 2 טעמים, אז יש נפקא מינה. מה זה חשוב לי, מה החידוש? מה אכפת לי, מה החידוש? החידוש. זה הלכה, מה כתוב במשנה? מה אתה חופר, בארץ אומרים, לא יודע איך אומרים את זה ברוסית. אוקיי, מה עוד? אם אין חידוש אז לא הבנו, אז אנחנו בעצם מבררים את ההלכה, אנחנו בעצם מבינים מה החידוש. וכן הלאה והלאה. שימו לב, דבר מאוד מעניין. אם הגמרא רוצה לברר את 8 הדברים האלה, אבל לגמרא יש 3 צורות לברר את זה. יש לגמרא 3 צורות. אגב, כל אחד יש לו מילת מפתח אחרת. כן? מני, פשיטה, כל אחד יש לו, בעצם בלשון הגמרא יש לנו מילים. ברגע שאתם מכניסים לתלמידים האלה את המילים האלה, הם יודעים לבד לזהות. עכשיו אנחנו רוצים לברר איך. עכשיו אנחנו רוצים לברר מי. עכשיו אנחנו רוצים... אגב, זה עוד לא שאלתי. מה אכפת לי מי אמר את זה? משהו, גמרות, סוגיות שלמות, מי אמר את זה? הוא אמר את זה. כללי פסיקה. כמו מי ההלכה, ואז אני יכול לברר יותר את דעתו בהיקש, כן? אז נוגע למעשה. זאת אומרת שהדברים שהגמרא מבררת, איך? למיר מדידי עדידי. זאת אומרת, כל דבר, כל שאלה פה היא שאלה של חיים ומוות. זה לא סתם שאלה. זה נוגע, זה קריטי. הלכה ככה, מי שעבר על זה, חס ושלום, הוא חייב מיסס בייסדין. זה נוגע, כל דבר הוא זועק. אבל הגמרא, כדי לברר את זה, יש לה 3 צורות. צורה אחת, אמרתי לכם, היא שואלת את השאלה הזאת, את השאלות. אבל יש עוד צורות. איך הגמרא מבררת את זה? באיזה צורה נוספת הגמרא מבררת את זה?
קודם כל יש צורה יותר פשוטה, היא לא באה שואלת, היא מיד קובעת עובדה. היא מיד אומרת, מסניסני, מה נראה בזה? היא לא אומרת זה בצורה של שאלה ותשובה, היא פשוט קובעת. מי טיימה, בלי מי טיימה, לפעמים, מפני שכך וכך. לפעמים הגמרא אומרת את זה לא בצורה שאלה, אלא בצורה של קביעת עובדה. לפעמים הגמרא שואלת את זה בצורה של שאלה. אבל יש לפעמים עוד צורה שהגמרא שואלת. מהי הצורה הנוספת? זה הקושיות. למעשה בקושיות שהגמרא מקשה, היא רוצה להגיע לאותם יעדים. היא גם רוצה לברר את אותם ברורים, אבל פשוט באמצעות של קושייה. עכשיו בוא נמצא, עכשיו שימו לב, לכל שאלה יש תשובה. התשובות הם בצבע ירוק. עכשיו תחפשו, ותודה רבה על שיתוף הפעולה, מעריך את זה, זה לא מובן מאליו. בואו עכשיו נחפש את הכחולים, את הקלפים הכחולים, ותמצאו לי בקלפים האלה 4 סוגים של שאלות. 4 סוגים של שאלות. תמצאו את הקלפים הכחולים, חפשו לי 4 סוגים של שאלות. שמתם לב שאני חילקתי את זה לשני צבעים, יש את הירוק ויש את הכחול. הירוק זה שאלה, הכחול זה קושייה. מה ההבדל בין שאלה וקושייה? זה סברה שלי, שאלה מחוסר ידע, קושייה מהרבה ידע. יפה? סברה שבעצם שאלה, רק שואלת, ושאלה מקשה על משהו. מקשה. קושייה זה לברר, בעיקרון שאלה זה לברר, קושייה זה שיש סתירה. אז שאלה בעצם זה חוסר ידע, מי אמר את זה, מה כתוב בו? קושייה, זה אומר יש לי ידע שסותר, יש לי מה שאתה אומר, זה לא נכון, זה פשוט לא נכון, זה יש משהו אחר שזה לא מסתדר. עכשיו תמצאו לי 4 סוגים של שאלה, כן, מתוך הקלפים. מה אתם אומרים? מה הסוג הראשון? סליחה, של קושייה, לא של שאלה. איבאיה, זה סוג אחד של איבאיה. מי סווי זה סוג אחר, כן? מתקיף, אוקיי, שימו לב, אני הבאתי פה, שימו לב פה לאיורים, אוקיי? מה זה, איזה סוג של שאלה זה? יש 2 מקורות שסותרים, זה יכול להיות סתירה מרומי דידי, זה יכול להיות רומי מפסוק לפסוק, ממשנה למשנה וכו', יכול להיות גם סתירה מתוך מיני ובי. מה הסוג שאלה הזאת? סברה, מהיגיון, מתקיף. מה הסוג השאלה הזאת? ממקור. מה שאתה אומר זה לא נכון, כי יש מקור אחר. אייסבי, אני משיב עליך, זה יכול להיות מייסבי, זה יכול להיות אייסבי, זה יכול להיות מוסיב, כל מיני צורות. זה לא נכון, בגלל שיש סיבה. זאת אומרת, אני יכול להקשות עליך, או מסברה, או ממקור, מה שאתה אומר נכון, או שמה שאתה אומר זה לא מסתדר, כי יש משהו סותר את מה שאתה אומר. ורמינו זה... מתקיף זה מסבורה. זה שייך לסברה. אייסבי זה ממקור, מביא לך משנה. תמיד, מייסיבי, מה מופיע אחרי מייסיבי? מביא המשנה. אוקיי? עכשיו, מה ההבדל בין מייסיבי לאורמינו? זה באותה רמה. אורמינו זה באותה רמה, זה משנה על משנה. וזה משנה על המורה. אוקיי? זה ממשנה על המורה, שזה משהו יותר גבוה ממנו, זה, אוקיי. מה לא הכנסתי פה? אגב, על כל אחד יהיה תירוץ. יש לנו מילים של תירוץ, לא יקש יהיה, אלו, לא ילם, כן? קיצור, יש לי תירוץ. אז במשחק זה עובד ככה. על שאלה מה אני יכול לשים? מה אני יכול לשים על שאלה? תשובה. על קושייה מה אני יכול לשים? תירוץ. האם אני יכול לשים תירוץ על שאלה ותשובה על קושייה? לא, זה לא אותו צבע, אתם תראו. זה לא אותו צבע, זה ירוק וזה כחול. אי אפשר להרבב. זה סוג אחד וזה סוג אחד. אוקיי? מה לא הכנסתי? את האיבאי. מה זה איבאי בעצם? ספק. שאלה. אז איבאי למה זה שייך? למעשה לשאלות. אבל מה ההבדל? כי איבאי זה שאלת חכם. זה שאלה מצד אחד ככה, מצד שני ככה, זה לא סתם שאלה, מה הייתה אימא? זה שאלה. האם הטעם הוא כזה או הטעם הוא כזה? במידה מסוימת זה קצת קרוב לקושייה. לכן פה זה במשחק זה נכנס בחלק מהקושיות. אוקיי, אז בואו נראה איך זה עובד. המבנה. אוקיי? וזה למעשה מבנה של סוגיה.
על פתיחה, אני יכול לשים על סוגיה, זה פתיחה, אני יכול לשים או עוד קלף של פתיחה, משנה ברייסה, אני יכול לשים שאלה, אני יכול לשים קושייה. על שאלה, תשובה, על קושייה, תירוץ, אוקיי? יפה, מה אני יכול לשים על תשובה ועל תירוץ? קודם כל, אני יכול להמשיך את הדיון, אני יכול לשאול עוד שאלה, תשובה, שאלה, קושייה, תירוץ, אני יכול להמשיך. אבל אני יכול לעשות עוד משהו. מהו הדבר הנוסף? מישהו אמר פה דחייה, אוקיי? חוץ מזה, זה עוד מעט אני אגיע. סיוע. שימו לב. למה צריך סיוע? אז בואו רגע אחד, בואו נחפש את הסיוע, קלפים, סגולים. עבדתם יפה עד עכשיו, ישר כוח, בואו נחפש את הסגולים. בואו נחפש עכשיו את הסגולים. בואו נראה, תמצאו לי 3 סוגי נמי בסגולים. 3 סוגי נמי. אל תגלה, תן לכולם פה, אתה כבר מוכן מראש. כבר מהתלמידים, ישר כוח, אוקיי? אוקיי, אבל לפני שתגידו לי מה מצאתם, נשאל אתכם למה צריך סיוע, השאלה, תשובה, ענינו תשובה, למה צריך סיוע? מה זה מוסיף? שלא יהיו שאלות, אני מבטיח לך שיהיו לך שאלות על הסיוע הזה. למה צריך סיוע? כל טוב ויפה, שאלת, עניתי לך. סדו אין פייר, כל טוב ויפה, מה? איך? מי אמר שאתה צודק? הרי אנחנו בבירור הלכה. אנחנו רוצים לברר מה היה דין מקרה כזה. אז אתה שאלת אותך שאלה, איך תשובה, מי אמר זה נכון? הרי אתה המוירה, אתה לא תענה, אתה אמרת. אולי סתם דחית אותי, סיוע מבסס שזה נכון. אוקיי? עכשיו תמצאו לי 3 סוגים של סיוע. מה מצאתם? חוץ מאי נמי. אי נמי, בסגולים יש גם דברים שהם לא סיוע, יש גם דברים שהם עוד תשובה. מה מצאתם שעם נמי? יש תניא נמי אוכי? נמי, חפשו לי את הנמי. איך? תניא נמי אוכי? אוכי נמי מסתברא? אי נמי, אמרתי זה לא בתור סיוע, אלא זה בתור עוד אפשרות. די כנמי. אוקיי, מה ההבדל בין 3 סוגי הסיוע האלה? אוכי נמי מסתברא, אני אומר לך, את ההגיוני, מה שאמרת, יש לי הוכחה שאתה צודק, יש לי היגיון. תניא נמי אוכי? מביא לך ברייסה, זה כתוב. דייקו נמי? זה היגיון, אבל מתוך מה? מתוך הכתב. יפה. דייקו נמי, מאיפה מביאים את זה? בדרך כלל? מתוך הברייסה או מתוך המשנה. אז אני אשאל אתכם שאלה, למה לא כתוב תנא נמי אוכי? לא מצינו, אני לפחות לא מציתי, תנא נמי אוכי. שנינו במשנה, גם כן כך. אם שנינו במשנה כמו שאתה אומר, אז אתה בבעיה גדולה. במשנה אתה לא תביא, שנינו משנה ככה, אז מה אמרת? אז לכן יכול להיות דיוק מהמשנה, אני יכול להביא לך כסיוע. אני לא אביא לך משנה כסיוע. כי אתה המוירה תגיד מה שכתוב במשנה, היה לך שאלה. תנא נמי אוכי זה יהיה לך קושיה, זה לא יהיה לך סיוע. אז אם כן, יש סוגים שונים של סיוע. אז בואו נשאל ככה, אז אם כך, בואו נחזור מה אפשר לשים, אז הבנו שיש לי פתיחה, אני יכול לשים איזה שאלה, אני יכול לשים קושיה, אני יכול לשים, על תשובה ותירוץ, מה אני יכול לשים? הוספה. מה זה הוספה? סיוע. זה, או עוד תשובה וכדומה. מה אני יכול לשים על הוספה? מה אתם אומרים? מה אני יכול לשים על הוספה? היה לנו ברייסה, מה אני יכול לשים על זה עכשיו? איך? או דחייה, או פרחה, שאלה, קושיה, אני יכול להמשיך לשאול. על הברייסה שאתה מביא, אני אשאל שאלה, אני יכול להמשיך את הדיון? בדיוק, אני יכול לדחות את זה וכדומה. אז אם כן, על הסיוע, על ההוספה, אני יכול לשים עוד הוספה, אני יכול לשים שאלה, קושיה, אני יכול לשים, אבל במשחק זה עובד ככה. על ההוספה אני יכול לפתוח סוגיה חדשה. כי במידה מסוימת, כאילו, סיימנו, יש הוכחה, אפשר להתחיל סוגיה חדשה. אוקיי? אוקיי. עד כאן, כי אני רוצה שכמה דקות תנסו קצת להתנסות בדבר הזה. מה השעה עכשיו? איך? 25. אוקיי. מה האפשרות הפוכה מסיוע? הבאתי, שאלו שאלה, עניתי תשובה,
יפה מאוד. יש לי הוכחה, אני צודק. מה יכול להיות הפוך מסיוע? מה יכול להיות הפוך מסיוע? פרחה. יכלו להגיד קושייה, זה גם הפוך. אבל קושייה זה עדיין, מה זה אומר? שואל, אני יכול לענות. אבל כשמגיע פרחה, מה זה אומר? נדחו. זאת אומרת שעל כל שלב כזה, הבאת לי הוכחה, סליחה, ענית תשובה, אז או שהתשובה שלך מתקבלת, סיוע, אגב, בדרך כלל בפויסקים, אם יש תניא מאוחי, ככה נפסק. אם יש תניא מאוחי, ככה נפסק. אלא אם כן יש סיבות אחרות. הגמרא הביאה סיוע. אבל מה יכול להיות הפוך? דבריך נדחו. אוקיי. במשחק זה עובד ככה. פרחה, על מה לדעתכם אפשר לשים פרחה? על מה אפשר לשים פרחה? על איזה קלף? שאלה, תשובה, נחזור על זה רגע. פה. אתם רואים פה את סוגי הקלפים? על מה אפשר לשים פרחה? על שאלה אפשר לשים פרחה? אני יכול לפרוח את השאלה שלך? אני יכול לפרוח את הקושייה שלך? יכול לפרוח? מה הקושייה בכלל? לא קושייה. אני לא חייב לענות לך, אני יכול להגיד, אתה לא מבין מה שמדובר פה בכלל. על סיוע אני יכול לשים פרחה? על סוגיה אני יכול לשים פרחה? לא. זה אני לא יכול לפרוח. אז ככה זה עובד במשחק. שימו לב, מישהו שם לך קלף פרחה, אתה יכול להחזיר לו תירוץ. שם לך קלף פרחה, אתה צריך לקחת את הקלף שלך בחזרה. מי ששם נניח שאלה, ישימו לו פרחה, הוא צריך לקחת את הקלף שלו בחזרה. אלא אם כן הוא שם תירוץ. אבל על משנה אי אפשר לשים פרחה. אוקיי? עכשיו, לקראת סיום, יש עוד סוג אחד של קלפים, ראיתם פה? יש סוג אחד של קלף שאני לא אבקש פה מאף אחד. איך? יש קלף שהוא מכניס את כל האש, היה לי צעקה, למה הכנסתי את הקלף הזה? זה נקרא צא מבית המדרש. אבל מאיפה לקחתי את זה, מי יודע? מהבירמי, היה מקרה אחד בש"ס שיוציא את זה, אבל זה כל האש של המשחק, זה יוצא מבית המדרש. אבל יש עוד אש למשחק הזה, שיש 3 קלפים, תראו, שזה נקרא +1, +2, +3, ראיתם את זה? מה זה אומר? אם שמתי את זה, אם שמתי את זה, סיימתי את הדיון. נגמר הדיון, לוקחים את כל הרמה, שמים בצד. זה בעצם 3 כיוונים לסיום הדיון. איך מסיימים דיון בגמרא? איך מסיימים דיון? יפה, יש לי 3. אחד זה V, אחד זה X, אחד זה סימן שאלה. מה זה V? הלכסה, קרא לך, או שמע מינו, מה שאמרת, שמע מינו, כל טוב ויפה, סגרנו את הדיון, נתקבל. מה זה ה-X? מה שאמרת, תיובתה, מה זה תיובתה? דבריך נדחו לגמרי. קצת רמה יותר קלה, קשה, מה זה קשה? קשה אפשר לענות, אבל זה קשה, אוקיי? נשאר בשאלה. קשה עליו, אבל אפשר איפשהו לדחוק. מה זה? תיקו. תיקו לא תמיד הגמרא תגיד, אבל הרבה פעמים הדיון יישאר, בלי שיגידו את המילה תיקו, הדיון יישאר. יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, לא נסגר הסוגיה. תעמוד. אז זה אם כן, 3 כיוונים. עכשיו, מה הרעיון הזה של המשחק? מה חשוב לי? למה התרחתי תמיד חום כאלה גדולים, מתעסק בקלפים? רבותיי, אנחנו לומדים סוגיית התלמידים, הבעיה, הגרום בנזוקין הראשון, זה שלא מבינים לאיפה זה מוביל. יש שאלה, אני לא יודע, יש דף גימורה. זה גרום, אם אתה לא יודע מאיפה זה מתחיל ולאיפה זה מוביל, זה לא מעניין. אין לדבר סויף. אז יהיה מיליון שאלות, אני חייב לסגור את הדברים. ולסגור את זה בהתחלה. אני אומר לתלמידים, תשמעו, יש פה משנה. מה צריכים לברר? 1, מה אנחנו רוצים לברר? 2, למה זה חשוב לנו? למה זה מעניין אותי מי אמר? למה זה אמור לעניין אותי? אם התלמידים יבינו, למה זה אמור לעניין אותם מי אמר את המשנה? זה אמור גם, השאלה תעניין אותם? הם יבינו שאם אמר את זה רבי יהודו, אז הלכה כמותו, ואם אמר את זה רבי שמעון, אין הלכה כמותו. יבינו, אז לכן זה נוגע. ולכן חשוב לי, כשאני מתחיל סוגיה, שיבינו קודם כל לאיזה אחד מ8 השאלות, איזה דבר הגמרא רוצה לברר פה. 1, 2, מה נסגר, רבותיי? מה נסגר בסוף? מה נסגר? בסוף הסוגיה תסגרו להם
מישהו אמר, עשה בגד יפה, הוא לא תפר אותו, מה קרה? הכל נפרם. אם אנחנו לא תופרים את הסוגיה, אז מה יצא? רצינו לברר מי אמר את זה, לפי התשובה הראשונה זה רבי יהודה, לפי התשובה של רבי שמעון, לפי התשובה השלישית, זה שני דעות, בזה הסתיימה הסוגיה. תפרנו את זה, יש לנו מסקנה. המסקנה היא זה נדחה, המסקנה היא זה יתקבל, המסקנה היא שיש ספק, בסדר גמור. חד וחלק. אדרבה, יש מורים, ראיתי מורים שעושים ככה. שאלה, תשובה 1, תשובה 2, תשובה 3. שימו לב, בשיעור ראשון אתה אומר, אנחנו בשבוע הזה נלמד את השאלה ותשובה מספר 1. בעוד שבועיים אנחנו נלמד תשובה 2 ותשובה 3. בשיעור הזה אנחנו נלמד שאלה, תשובה, תחייה, ואז באמצע השיעור אומר, עכשיו למדנו את השאלה, מי יודע מה למדנו עכשיו? מי יכול לעשות וי בכיתה? יש לי פה התחלה וסוף. אתם יודעים מה הם מחכים, ואיפה אנחנו נמצאים בתוך הפירמידה הזאת. ואתה רוצה את זה בצורה של תרשים. שאלה, שתי תשובות, תשובה א', תשובה ב'. על תשובה א' יש לי שאלה, על תשובה ב' יש לי הוכחה. אוקיי? אתה מראה להם, תלמידים, איך אומרים, יש איזה התחלה, יש איזה סוף, אפשר לאכול את זה. אז זה... אני גם כותב מספרים. מה זה מספרים? שלב 1, שלב 1, שלב. חוץ מלכתוב שאלה תשובה גם משתמש במספרים. ומה שחשוב, גם תלמדו אותם לזהות את זה לבד. המילות המפתח האלה של המשחק, אתם מזהים אותם, מי רואה איפה מתחיל ברייסה, איפה נגמר ברייסה, איפה מתחיל שאלה, איזה סוג שאלה זה, מה הגמרא רוצה לברר, איזה סוג של שאלה, אנחנו רוצים לברר מי, מה, איך, כדומה. כמובן זה טעימה, אבל אם תלכו בכיוון הזה, אתם תראו, יש יעד, יש דרך להשיג את היעד, תראו שהדברים פתאום נהיים יותר מעניינים, וגם כל הזמן תסבירו להם למה זה חשוב השאלה הזאת. למה זה חשוב לגמרא לשאול את זה? תשאלו אותם את זה, תסבירו להם את החשיבות. עכשיו נעבור, אם אפשר בבקשה שנחזיר את המשחק לקופסה. גם לא הספקנו להתאמן בפויה, אבל זה מי שירצה, אני אסביר לו את זה בפרטיות. אני רוצה עכשיו לשתף אתכם באתר שזכיתי לפתח. אתה יכול להעביר קישור של זה? קישור? שזה קבוצה? אני מאוד הסתבכתי פה עם האינטרנט, לקח לי הרבה זמן לראות איך עוקפים את זה, אבל בסוף זה עלה. בהתחלה היה פה מניעוס ועיכובים, הקוד לתלמוד פה סומן כדבר שהוא לא... אבל ברוך השם גם בברית המועצות תשרו את הקוד לתלמוד. אז אני קודם כל ברשותכם אפתח בסרטון קצר, ומה שאנחנו נלמד עכשיו זה אסטרטגיות איך להקנות שפת הארמית. בסגנון לא של ושיננתם לבונכו, אלא ולימדתם אויסו. כמו שאמרתי, צריך גם את ושיננתם וגם את ולימדתם. שיננתם זה שאני שר איתו, שאני זה, אבל פה אנחנו נלמד את האסטרטגיה, איך אנחנו עושים את זה בצורה של ולימדתם אויסו, שהוא לבד מפצח. שימו לב, בסוף יש שאלה, רבותיי. רגע, בואו נראה שנייה. אפשר לסגור את האור. מה איתך? אני רואה שאתה לא מרוכז היום. כן, קשה לי עם הארמית. קשה לי עם הערבית? זאת כל הבעיה? תגידו לי, אתם טובים בפענוח כתב סתרים? בטח, אני אלוף בזה. מצוין. הערבית של הגמרא היא ממש כמו כתב סתרים. אם יודעים את הקוד, אפשר לפצח אותה לבד. אני אתן לכם את קוד הצופן. ככה תוכלו להבין את שפת הגמרא בעצמכם. אתם רוצים? בטח! וכך, בואו אחריי. עכשיו תראו מקרה שקרה לפני 1,500 שנים. תקשיבו טוב ותנסו לפענח את
קוד הצופן של מילות הארמית שמובאים. ביסרה ושיקלה, ביסרה ושיקלה, קמחה, קמחה. תביא לי את הכספה. כל יום אני קמחה וחמרה, וביד שלי לא נשאר ממונה. שיקרה, כולה שלי, כך כתוב בשטרה. למה אתה מתקע לרעבה? מלך ודיינה. לפני שנפתח ספרה ונראה מה דינה, תן לו גברא חצי ממונה. יהיה נחת לרחמנה מלכה של עלמא, ויהיה שלמה לכולה עלמא. לכל המילים הערביות בהם שוחחו יש מכנה משותף. אם תשנו עוד אחת, תפצחו את כל המילים. אולי אתם יכולים לעזור להם מה משותף לכל המילים ומה קוד הפיצוח שלהם. אוקיי, מה אתם אומרים? מה קוד הפיצוח של כל המילים האלה שהיו בסרטון? איך? א' בסוף מילה. אתה חותך את הא' בסוף מילה, יש לך את ה... כן? כל הרשימה של מילים. עכשיו, מה שעשינו פה זה 10 שלבים, יש לנו 10 כללים, שאם אתה לומד אותם, אתה יודע סביבות 60% מהארמית לפצח לבד. אם אתה מתאמן על 10 המילים, 10 הכללים, שימו לב, יש כללים שהם מורכבים מכמה שלבים, אני עכשיו אראה לכם 2 דוגמאות, ואחרי זה נעשה משחק משולב. בסדר? ושיש לנו מספיק זמן, מי פה על הרב רמי לא פה. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם 2 דוגמאות. דוגמה אחת, שהיא יושבת כמו שעשינו פה, להוריד את האלף, תגלה את המילה. הדוגמה הזאת זה נקרא, אשלם את המילה. שימו לב, אני אתחיל את זה אחרת. יש מרתן, מה זה מרתן? המילים האלה נפל אות אחת בסוף המילה. אם אתה מוסיף את האות הזאת, שהיא או מם, או רש, או תף או נון סופית, לפי הסדר הזה, רוב הסיכויים שזה זה, אחרי זה זה, אחרי זה, אוקיי? אם אתה מוסיף את האות הזאת, אתה מגלה את המילה. דוגמה, אומרי, אני מוסיף מם, מה יצא לי? אומרים. אי, אני מוסיף מם, שימו לב, אני הולך לפי הצליל, לאו דווקא לפי הכיתוב המדויק. אם אני מוסיף לאי, מם, מה יוצא לי? כותבי, לימו, פה זה קצת יותר קשה, מה אני מוסיף? ריש, מה יוצא לי? לומר, מניסיון ילדים יודעים לעשות את השינוי, על הצליל, לא על האלף, צליל, לימור, למר. אני מראה להם את המילים האלה, ואני אומר להם, המילה הזאת אתה צריך להוסיף לה או זה, או זה, או זה, או זה, אוקיי? אני צריך להראות להם את המילים, ואם אני רוצה, אני גם יכול להסביר להם את הכלל. כלל אומר שבארמית בלשון רבים נופל המם. כותבי, שווקי, נכסה דלוניידה, נדלן, כולנו אוהבים נדלן. מה זה נכסה דלוניידה? נפל, בנכסה עם מה נפל? ניידה, כמה מהם? זה לשון רבים, וכן הלאה והלאה. אוסקי וכדומה. דבר מעניין שבלשון נקבה, גם אותו דבר, לא, אין כמו בעברית שזה כוסות, אלא זה כוסים כאילו, שולחנים, אין שם זכר ונקבה, אז אותו דבר, אוקיי? דבר נוסף מעניין שבלשון אמירה נופל האות ריש, אימה נופל האות ריש, תימה, תאמר, אימה, אמור, אמינה זה כמו אמרינה, הריש נופל באותיות מהם. בכל אופן, אני נותן לתלמידים לתרגל את הדבר הזה. איך אני נותן לתרגל? נותן לתרגל את הדבר הזה, שנייה, יש פה משחק, בואו נעשה משחק. אוקיי, שימו לב, אתם תגידו לי איזה אות לשים. איזה אות לשים? רואים את המילה שנופלת הראשונה? אוי, טעיתי, אוקיי? תגידו לי מה לשים?
יוימה, מה להוסיף? מם. יימו, מה לשים? ריש. תנוי? מם. עומרי? שמיו? ניימו? ריחיו? הופ, איכו? יפה, ברגע האחרון תפסנו אותו. בי? תף. אי? וכן הלאה, כן? לא נעשה את הכל? אוקיי, וכן הלאה. אוקיי, מה הרעיון? אתה מתרגל, זה נכנס לך. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? לא כל אחד יש לו מחשב בכיתה. אבל אם אתה נתפס, בדרך כלל יש סוגיות שיש לך כמה מילים כאלה. אז במקום להגיד לילדים, מי יודע מה זה? אתה אומר ככה. המילים האלה ואלה אתה רושם אותם, מילה 1, 2, 3, זה מרתן. מישהו יודע, ואז אני יכול גם תלמידים הכי פשוטים, להביא אותם ללוח, אני יודע, ילדים מאוד אוהבים את זה. תגיד לי אתה, איזה אות אתה מוסיף? זה או זה? כל ילד יכול. תנאי אחד, צריך ילדים מעברית, כן? ילדים שהם לא יודעים, יש בזה בעיה ש... אבל תגידו אתם, זה לא יכול ללכת? אז מעניין אותי, מה אתם חושבים? אף פעם לא. באיזה קטע לומדים? איך? באיזה כיתה לומדים בדרך כלל? בדרך כלל בהתחלת הגמרא, אגב, אני ממליץ מאוד שנה לפני כן להתחיל את זה. שנה לפני כן, יש לך כבר רקע. כן, למה לא? תתחיל להכיר מילים, חוויה. זה נמצא באינטרנט, כן? חלק אפשר בחינם וחלק בשכר. אוקיי, עכשיו שימו לב, אני רוצה לתת לכם עוד צורה של זיהוי, זה לא באמצעות כלל שפה, אלא באמצעות דמיון. שימו לב, אם אתם צריכים להקנות את זה לתלמידים, חלק גדול מהארמית הם יודעים, זה נקרא פעלים. פעלים, חלק גדול מהגמרא זה פעלים. מה זה פעלים? משהו שפעלתי, עשיתי, זה יכול להיות הלכתי, באתי, עליתי, ירדתי, אכלתי, עסקתי, כל הדברים האלה זה פעלים. רוב הפעלים אני יכול לזהות אותם לפי הקשר לשוני, לא ממש מילולי. אתן לכם דוגמה. שימו לב, לכל דבר יש רמז. גמר ילף, מזכיר לך ילף, אלוף, אולפנה. מה זה המילה אלוף? זה אחד שהוא שמר, הבין, עשה או למד. אוקיי? מה אתם אומרים? איך? אולפנה, מה זה אולפנה? למד. יפה. תא, אגב, יש פה דברים בגלל שזה בעיה, לפעמים הוא עושה דברים שאני לא מרוצה. פה למשל, הוא עשה משהו שאני לא מרוצה. למשל, תוחזי פירושו ראה, אוקיי? בוא ראה, אוקיי? אזל, כשאומרים אזל מהשוק מתכוונים מהשוק. הלך מהשוק. קם, מילה נרדפת לקם, עמד. אני יכול פה אחד שהחליף אותי פה? מי מוכן להיות משחק? כבוד הרב מוכן? הרב גרוסמן, מישהו? אתה כבר שיחקת. מי מתנדב? רובן? בוא תחליף אותי. אתם תגידו לו מה לעשות. כן, חוזו, אני רק אסביר. מה זה חוזה בכוכבים פירושו? מה זה חוזה בכוכבים? הם יגידו לך, מה לכתוב? שימו לב, מה הרעיון? אני מכניס להם שיתבוננו במילה, מה זה מזכיר להם, אוקיי? סלי, כשאומרים על מישהו שהוא יסתלק מהעולם, מתכוונים שהוא? פה יכול להיות מבלבל, כן. הלאה, עבד, מה זה עבד? מילה נרדפת ל... עכשיו, מכיוון שהרב ראובן עושה את זה כל כך טוב, עכשיו שימו לב, עכשיו נעשה הפוך. הוא ייתן פה פועל, תגידו לו איך אומרים את זה בארמית.
שימו לב, איזה רמז הייתם נותנים בנוחס? איזה רמז הייתם נותנים? איזה רמז הייתם נותנים? לנחות? חשוב לנחות. רע. דיברנו על החוזה. איזה יפה. איך ילד אמור לדעת את ה... אוקיי, יישר כוח גדול לרב ראובן, וברכת מזל טוב גם, יחד עם מזל טוב. אוקיי, אחרי שהבנו כל כך טוב, כן, זה יותר למתקדמים, זה לא הייתי עושה בשלב ראשון, כי אין בזה כלל, אין בזה כלל, זה יותר בהמשך, אבל קודם כל יש לכם כללים, אני אעשה עוד כלל אחד ואז נעשה רגע משחק משותף, גם כלל שהוא מאוד מאוד חשוב. שנה סופה, הרבה פעמים אני פשוט משנה את סוף המילה, יש קפד סופה, למחוק את האלף, אמרנו, להוריד, לגזור את האלף, גיליתי את המילה, אבל יש שאני משנה את האותיות. מה הכלל אומר? שימו לב, י' וה' תהפכו את זה לבוב. לדוגמה, עלי, אני אומר בכוונה את עלי כי זה קצת קשה. כי עלי זה עלו, אז אני אומר את זה בכוונה כדי שכבר ידעו. עלי עליו. דעתי, אני אומר להם, תהפכו את הי' וה' לבוב. אגב, מאיפה לקחתי את הכלל הזה? אני אומר להם, אנחנו הרי החבדניקים תמיד צודקים, נכון? אנחנו צודקים. איך אני יודע שההגייה שלנו היא ההגייה הצודקת? הרי איך אנחנו אומרים, חוילום, איך אנחנו אומרים חוילום? חילום. איך אנחנו אומרים, יהיה כתוב עומר לוי, למד ווב, איך אנחנו נגיד? עומר לי. הנה הוכחה שאנחנו צודקים, גם הגמרא מדברת בצורה הזאת. זו הוכחה שאנחנו צודקים, אם אנחנו צריכים הוכחות בכלל. כן? אוקיי, אז דעתי, אז אני דעתו, כן? בקיצור, מקליד את זה פה. וכן הלאה. בי, וכולי וכולי. אז עכשיו, אני אבקש שישלחו קישור, זה נעשה משחק בלייב, כולנו ביחד, אוקיי? נעשה, כן, תשלחו את הקישור של המשחק, רק רגע, כן, תעשה קישור של המשחק, ואנחנו נעשה את המשחק על שלושת הכללים שלמדנו, אני חוזר מה הכללים שלמדנו, א' בסוף מילה מה אנחנו עושים? מוחקים. מרתן, יש מילים שבהם אני צריך להוסיף או ממורי שאותה פונון, ויש מילים שאני י' וה' בסוף אני הופך לבוא. אוקיי, עכשיו אני פותח פה חדר, שימו לב, שלחתם את הקישור? אוקיי, תרשמו, כולם קיבלו, אני לא יודע מי מצליח לעקוף פה את זה, מי לא מצליח. בואו נראה, מי נכנס שיגיד? להיכנס ותכתבו, הנה יוסי נכנס, תרשמו את הקוד 926-707. אברהם מי נכנס? ראובן, שמעון, ראובן ושמעון ולוי. כבר 6 יש לנו. אנחנו כבר יודעים מה זה נחתין וסלקין, אז אנחנו סודרים. יפה מאוד. כולם מסתדרים? שלחו בקבוצה, כן? בואו נראה מי יהיה המנצח פה, רבותיי. שמונה יש לנו? הרב גכטמן, אתה גם נכנסת? זה בעיה. אוקיי, יש עוד מישהו שרוצה להיכנס ועוד לא נצליח להיכנס? על הקישור ואז לכתוב את הקוד 926-707. אני רק חוזר כדי שתבינו ולא תתבלבלו, אתם צריכים לענות לא לפי הידע אלא לפי הכללים. לא לפי הידע, זאת אומרת לפי הידע אנחנו יכולים להתבלבל. צריכים ללכת רק לפי הכללים. אם זה א' בסוף מילה מה אנחנו עושים? מוחקים. אם זה י' וה' בסוף מילה מה אנחנו עושים? הופכים לזה לבוב.
מה היה הכלל הנוסף? מילים שנגמרים ביוד למשל, עומרי או זה, מוסיפים מם. אוקיי? יש מילים שבעצם מוסיפים. בסדר? כולם פה 12? רושמים 926-707. עזרו לו. הרב בקרמן יטרוף את הקלפים, הכי ותיק. אוקיי, עוד מישהו רוצה להיכנס, שנוכל להתחיל? כולם נכנסו? כולם נכנסו? הרב בקרמן גם... אחד ישבנו כקדם. כמו שהיית ילד בכפר חב"ד, לא היו משחקים את זה? שלחו לינק, נכנסים ורושמים את ה... יש פה מישהו קוראים לו יחי המלך, אני מבין. אולי קופצ'יק. אוקיי, בסדר, כולם פה? תשע, 2, 6, 7, 0, 7. אוקיי? אתה נכנסת? כבר אני יכול להיכנס. אוקיי? שוב, כמו שאני אומר למצטרפים, אל תעשו אגב, זה הולך גם לפי מהירות, אבל יש יותר ניקוד על התשובה הנכונה מאשר מהירות. לכן עדיף קודם כל לוודא שזו תשובה נכונה, ולפי הכללים, לא לפי ידע, אלא לפי הכלל. א' בסוף מילה מורידים, י' וה' הופכים לבוב, ומילים אחרות מוסיפים או מרתן, או מם, או רש, או תפנון. בסדר? אנחנו מתחילים. עוד מישהו רוצה שנחכה לו? אוקיי, אני מבין שכולם פה? אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, מה זה בוי? בתיים, בעינו, בי. איך אומרים את זה? בארמית. פה אנחנו עוברים את זה, שימו לב, זמן קצר והמלאכה מרובה, אתם צריכים ללחוץ במהירות, אז מי שלא הבין בפעם הראשונה, צריכים להשתדל ללחוץ מהר כי הזמן קצר, אוקיי? שוב, יש פה לפעמים מילה בעברית שצריך לתרגם אותה לארמית, לפעמים זה מילה בארמית שצריך לתרגם אותה לעברית, אוקיי? שימו לב, רשום לנו פה מי ענה, בואו נראה סיום השאלה, אוקיי, שמן הראשון, למה? כי הוא לחץ יותר ראשון, הוא לחץ יותר מהר על התשובה הנכונה, אוקיי? כמובן שזה לא מדרג את כבוד הרבנים לפי חשיבותם, זה פשוט לפי מי אוקיי, השאלה הבאה, מה זה בו? איך אומרים דעתי בעברית? איך אומרים דעתי בעברית? כן, תרגמים את זה. במקרה הזה, AI עוד לא נתתי לו את ההוראה, אבל זה לא עשה את זה מספיק מבלבל. אבל בגדול זה אמור להיות יותר מבלבל. דעתם, דעתי, פה זה לא היה כל כך מבלבל. אבל אוקיי, שימו לב, סיום השאלה. אז יש לנו פה טבלת הניקוד. רבותיי, יש מצב שיחי המלך ייקח בסוף את הקופה. אוקיי, שמי, איך אני מתרגם את זה לעברית? שימו לב לכלל, י' וה' בסוף מילה, למה אני הופך את זה? יש לנו 7 שניות, 6 שניות, תשתדל לענות, נזדרז ללחוץ. אוקיי, יפה גם, אגב, פה כולם ענו נכון, אתם רואים? כולם ענו נכון. יפה מאוד, שמי זה שמו, לפי איזה כלל השתמשנו? איך? י' וה' הופכים לבא. י' כ' ו', זה דווקא אהבתי. אוקיי, שימו לב. אוקיי, שאלה הבאה. לא, איך אומרים את זה בארמית? שימו לב, פה זה די קל, כי עדיין לא סידרתי אותו שהוא יש שאלות מבלבלות, אז זה פה יחסית קל. כן?
יפה מאוד, גם כן כולם ענו נכון. שימו לב. שאלה הבאה. לי, איך אומרים אותו בעברית? פה זה כן קצת מבלבל. עוד פעם, להשתמש בכלל. יפה מאוד. יפה מאוד. שאלה הבאה. איזה מילה לא שייכת לקבוצה? שימו לב. זה... אני בעצמי לא יודע מה קרה פה, אבל תנחשו, נעשה את זה לפי ניחוש. זה עדיין לא דייקתי אותו עד הסוף. תעשו פה לפי ניחוש, בלי זה. אוקיי. בסדר, זה היה סתם ניחוש. שאלה הבאה. ידי, איך מתרגמים אותו לעברית? יפה מאוד, כולם ענו נכון. בואו נעצור, נעשה עוד אחד ובזה נסיים. שימו לב, יש פה שינויים בבחירות. רואים שהממשלה, חברי, למה אני מתרגם אותו? זה יהיה האחרון. עוד פעם כולם ענו נכון, יפה מאוד. קודם כל כפיים ליוספי. ולכל הבאים בתור. חלק מהשאלות לא היו הוגנות ככה שתיקחו את זה בסדר, ושלא... אבל בכל אופן זה, פה התאמנו על כלל אחד. אבל בגדול אתם יכולים להשתמש בזה, לא חייבים מחשב לדבר הזה. השתמשו בזה. הנקודה שאני רוצה להעביר פה, תיתנו לתלמידים כלים להצליח לבד. אל תחפשו רק ללמד אותם. תנו להם, אפילו בביאורי מילים, אפילו בלזהות את המבנה של הגמרא, תנו להם כלי, ואז הם תוכלו להגיד להם את המילה שאתם הכי אוהבים להגיד להם. מה המילה שאתם הכי אוהבים להגיד להם? כל הכבוד. באמת כל הכבוד לכם, יישר כוח גדול, שיתוף פעולה, ושיהיה בהצלחה בעבודה הכי קדושה שלכם, להעמיד למדונים, חיונים של הרבה. יישר כוח. אין לי כמעט, אם אתם רוצים לרכוש אפשר, זה פשוט באחרונים שלי יחסית, אז אני לא יכול. בעדינות להגיד להם שלא יתרימו לעצמם. המשחקים, בגדול אני לוקח חזרה, אם מישהו רוצה לרכוש, יכול אצלי בפרטי, זה יחסית די אחרונים להוצאה, ובעזרת השם אולי בהמשך אני אוציא עוד, אבל זה יחסית האחרונים. מי שמעוניין זה עולה 50 שקל ליחידה. יישר כוח לכולם, ובהצלחה רבה. תודה רבה. אנחנו בערך עוד רבע שעה 20 דקות, רוצים לשבת עם הדיסקים. הם חדשים, פשוט לא כתבתי אותם בשביל. לא עטפתי אותם בשקית, הם חדשים. ככה עונג בולס. לא, הם לפני אריזה. גם נאבד לך חלק אחד, זה לא... המשחק עובד גם... אם תרצה, אני אסביר לך איך לשחק. יש לך כאלה שבטוח כאילו לא חסר פרטים וזה? כולם חדשים. כן. כולם חדשים, פשוט... כמה 50 שקל למשחק? 50 שלושה. אני יכול ללמד את עצמי, אני אשב איתם עכשיו, אז אני אלמד אותם לשחק. אוקיי, אז עם השלוחים. אז אני אקח 3, בסדר? בסדר. הדברים שבאתר הם עולים כסף? יש שם כמה משחקים שאפשר לשחק, אבל אם רוצים את כל האתר... כן, כמה זה החודשי? כן. כמה זה עולה לחודש? אני אתן לך הצעת מחיר, אני עוד לא... וזה עובד למוסדות, לאישי, כאילו... זה תלוי, אם זה אישי, זה סכום יותר. אז אם יש מצב שתשלח לי, בוא נחליף טלפונים, תשלח לי הצעה גם למוסד, גם תראה, לאישי. יכול להיות שאני אלווה אתכם, אז אני יותר קל לעשות בדבר הזה. אתה יכול לשלוח לתוך הקבוצה את הטלפון שלך, ככה שיהיה אפשרות להיות איתך בקשר? בגדול זה דבר שאתה יכול לעשות מדי פעם, שיעור, חוויה, משחק אפילו לילדים, ואחרי זה מה שחשוב לבקש מהמלמדים, תכניסו את זה בשאלות, תכניסו את זה במהלך השיעור. אני רואה בזה כלי גם לעשות מבחני אוצר מילים, לדוגמה כשאתה עושה כזה משחק, הרי יש סטטיסטיקה אישית, אפשרי לעשות סטטיסטיקה אישית לתלמיד, נכון? אז בעצם בתוך הכיתה הוא פותח סטטיסטיקה לכל תלמיד,
ואחת לחודש אנחנו עושים פשוט מאגר מילים. אם יש לך מאגר מילים גם מחוץ לפענוחים זה מסגנון מה שהראית? בנוי, אבל אפשר להוסיף, זה לא בעיה. כי לדוגמה יש אתרים של לימוד שפה, אז הרבה פעמים נותנים לך את הלקסיקון היותר מלא. יש אפשרות גם ליצור לך... זה אני יודע, כי אם AI לדוגמה לעשות איזה נגיד דף עבודה עם מאגר מילים, אבל כשזה ממוחשב זה יותר כיף, כאילו, כי כשאתה יושב עם כזה כלי. אני יכול ליצור לך על זה שירות, אני צריך לבדוק את זה, אבל עקרונית אני חושב שזה יכול להיות שאתה בעצמך תוכל להזין עוד מילים לפי הסוגיה, אתה מבין? ואז זה יתקע. מצוין, אנחנו לומדים מסכת קלות, אני רוצה לדבר איתך, לדוגמה אנחנו לומדים כל מיני, מגיל עכשיו הם צריכים, מגיל אבל אתה צריך מרקייס, להתמקד בזה נניח בעיונה, בעיונה, לא לבלבל אותם יותר מדי, גם בזה תיקח כמה מילים שהן יותר ביצועיות, תתמקד בהן. כן, אבל חודשית אני כן רוצה שאחרי שהם למדו את כל הסוגיה, שלא יהיה מצב. אתה יכול להשלים רק מתי לעשות את השיעור. זה מתי? את איזה מה? שלב בשיעור? את מה? את המשחק הזה ראינו? תראה, הם דנים בזה עכשיו. אתה יכול להשתתף בזה? בשמחה? מתי לשחק עם זה? לשחק כמה שיותר, זה דבר ראשון. בשיעור, לא? תראה, בשיעור לשחק